בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור כמה דברים בנוגע לאירופה. א', זה השותפה הכי גדולה של ישראל בנושא מסחר, כך שאנחנו, זה לא דבר שאנחנו יכולים לוותר עליו בצורה כזאת מהירה, זה דבר ראשון. דבר שני, יש גם לזכור שאירופה היום מתחלקת לשני אזורים. המדינות במערב אירופה והמדינות במזרח אירופה הן שונות לחלוטין בגלל כמה דברים, הן בגלל המצב הכלכלי המקומי, הן בגלל מצב ההגירה או מצב הזהות כמו שהוזכר פה מקודם. אז יש בעיות אחרות ואירופה מתעסקת בעצמה, במיוחד אם אנחנו מדברים על צרפת ובריטניה ואפילו ספרד, שזה מדינות עם הרבה בעיות פנימיות, גם בזהות שלהם, גם בעיות כלכליות וגם בעיות ביכולות. הם לא יכולים יותר מדי להיות מעורבות במערכה פה, כי גם מוגבלות מאוד באירוע. ביכולות, סליחה. עכשיו צריך לבדוק גם ולבחון ולהבין שיש הבדל במדינות האלה. מגרמניה ומזרחה זה כבר סיפור אחר, ואנחנו רואים שהיחסים במדינת ישראל, אם אנחנו מדברים על אסטוניה או פינלנד, אסטוניה היה שבוע שעבר, אם אני לא טועה, שר החוץ שלהם שהיה פה, השיתוף פעולה מצוין איתם, אותו דבר עם פינלנד, אותו דבר עם צ'כיה, אותו דבר עם פולין אפילו היום שאנחנו... זה מדינות כושלות. זה מדינות שהן עולות היום באירופה, זה מדינות עם צמיחה כלכלית חשובה. שלהם בורחים מהן. עם צמיחה כלכלית חשובה, והם יכולים אפילו להיות העתיד של אירופה, והיחסים שאנחנו מנהלים איתם, הם בגלל ההזדהות שלהם, גם עם הערכים הישראלים וגם בגלל האיום הרוסי, הופכות אותנו להרבה יותר רלוונטי שם, ואנחנו צריכים להיות שם, אנחנו חולקים איתם גם הרבה שיתוף פעולה ביטחוני, ויכול להיות שגם בעתיד הרבה אנרגיה, ואנחנו בונים היום וממשיכים לבנות מערכת חדשה עם המדינות האלה. צריך לזכור גם שבנוגע לצרפת וספרד, זה מדינות שכל הזמן מתנדנדות בין שמאל קיצוני לימין קיצוני, בשנים האחרונות ראינו את זה, שנה הבאה ב-2027 זה מדינות שצפויות להגיע לקלפי ולבחירות, ואנחנו לא יודעים לאן זה יקרה, זה מדינות שמתחלקות כבר היום לקיצוניים, אין כבר כמעט דרך אמצע, השמאל והימין הסטנדרטי כבר נעזר.